וזה המספר הטלפון, איתן משתדל לחזור, אבל לא יודעת מה. ברנט, אני רואה שאתה כבר מוכן למשחק. אני מוכן, אני כבר מחכה הרבה זמן להתחיל. אז מפני שאני לא יכול ללכת לדרום אפריקה, אז אנחנו מחכים שוב בבית יולס. מה עוד הכנת לקראת המשחק? יש לך וובוזלה? וובוזלה לא, אשתי לא רוצה שאני מנסה את זה. אבל מה עם עוד חברים ונראים ביחד אחר כך את המשחק. והכנת איזה בירה אולי? איזה בירת אמסטל הולנדית? היינקן, אנחנו שותים היינקן. בפעם הקודמת שדיברנו כמעט דייקת בתוצאה, אמרת שיש 3-1, בסוף היה 3-2. 3-2, 3-2 גם מספיק. ומה יהיה היום? גם 3-2. זה האימור שלך? זה אני חושב, אבל מי יודע. בפעם הקודמת הברכה שנתת לנבחרת ההולנדית עזרה, אתה רוצה שוב לברך אותם? אני מברך אותם כבר כל היום. אז אם זה עוזר, הם מנצחים היום. מה אתה אומר על התמנון שהימר עד עכשיו על כל התוצאות בצורה נכונה? פוזה זה אנטישמית. מההתחלה. היום יש משחק הולנד נגד היספניה. ספרד. אני רוצה שהולנד ירוויח. והם כבר פעמיים היו בפינאלה ולא הגיעו לסוף. אז אולי היום יהיה להם מזל להגיע. ודני דבור ישדר. תודה. עכשיו, אני אספר לכם, הילדים שלי היו, הבת שלי עם שני, עם הבעל ושני ילדים שלהם, כי הבת השלישית היא קיבלה תואר באמסטרדם בביזנס מנג'מנט, אז היא רצתה את המשפחה. והם אומרים, לא, הם אומרים, הם ישבו במסעדה, ופתאום כולם קמו והתחילו לשיר את וילהלם, זה השיר המנון של הולנד. הם כולם ככה, כי הם ראו שזה היה פעם ראשונה שהם הרוויחו, ושתו כל הלילה והיו שיכורים ומשהו. את יכולה לשיר לנו את ההמנון? לא, אין לי קול. אבל חוץ מזה, זה קשה להבין, זה וילהלמס פון נסאו, בן איק פון דויטשן בלוט. תשמע, יש תמנון אומרים, שהוא שם את היד שלו דווקא על ספרד, ולא על, ואני אומר שזה גואלי, שההולנדים חייבים להרוויח, כי הוא יעבור, באמצע הלילה הוא יעבור, ואז אנחנו ננצח. כולנו, היפורה. אנחנו שמים הצידה כל דבר, אין קלפים, הנה אתה רואה אותם על השולחן, מפסיקים משחק יקר, ועובדה שאנחנו מתכוננים, ועושים פה כבר ערב שלם על זה, מזמינים את כל האנשים להסתכל, איך מרוויחים. עם כיבוד. אז אם מישהו רוצה, אם מישהו מתקשר אליך או רוצה לדבר איתך, לא מדברים. מרים, את לא מדברת עם אף אחד. לא מדברים. היום מסתכלים ונהנים. I hope so. תגיד לי, ג'ם, נובלס אובליש, היות ואני במוסד הולנדי, כמובן שאני עבור ההולנדים. זה פטריוטיזם. מה את אומרת על הנבחרת הגרמנית? קצת יחזבו. הם מאוד יחזבו, מאוד מאוד. היה כל כך משעמם, אבל החלק השני היה יותר מעניין. את מתכוונת לצפות במשחק היום? משחק בערב? בטח. אני אראה עד הסוף. ואם אין לא ניצחון, אין דבר. הם בכל זאת בגמר. ואני אשמח לראות אותם. אם הולנד מנצחת, איך את תרגישי? יופי, אז אני הולך לישון בשקט. Ik wens het allerbeste en dat ze de kampioen zullen worden. מאחלת להם הצלחה ושיהיו אלופי העולם. אני אסתכל רבע שעה האחרונה. רק הרבע שעה האחרונה? כן,
אני לא משוגעת על כדורגל. אבל אני רואה לראות את הסוף שהם ינצחו.